באמת תודה, באמת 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 תודה לאלה שיושבים כאן, שתומכים בארגון שלי. אז באמת אלה שבאים מיוזמתם, ובאמת מטוב לבם, דודו וכל מי שיושב כאן, שבאים ועוזרים ותומכים בארגון לארגן עוד שיעור ולהחזיק את הארגון הזרגליים. אני מודה לכם, אלה שבבית, אלה שכאן מקרב ליבי, תודה רבה מעומק נשמתי. אני גם כהכרת הטוב, יש לי כמה חבר'ה טובים בחוץ לארץ וגם בארץ, קרובים שלי מאוד שיודעים מה המצב ומה קורה, ואמרו, טוב, בוא נתאגד לאיזה משהו יפה, משהו מקורי, משהו שבאמת יהיה כהכרת הטוב לקהל שבא ומיוזמתו. באים אליי הרבה בסוף השיעור, הרב רוצה להיות חלק, אני רוצה לעזור במשהו, אני מתבייש. באמת יש אנשים שבאים ואני כל פעם מודה להם, מלא ודחדות להם. אז החבר'ה שלי ארגנו דיסקונקי בצורת כרטיס אשראי, ממש יפה, ממש מיוחד, עם תכולה ששלומי דאג להוריד את כולה ואני בחרתי אותה, שיש שם 70 תקצירים מהתקופה של החודשים של הקורונה, תקצירים מרגשים, מחזקים, מדהימים, מקרבים, מיוחדים, חידושים וכדומה. יש שם 20 כמעט חלקים של צחוקים מהשיעורים שלי, דברים שצונזרו לקהל לפני שהתחילה המצלמה וכדומה לשדר, דברים יפים, בדיחות, ובאמת דברים שזרמתי עם החיים, כי אני בסך הכל אדם עם שמחת חיים בתוך תוכי. אז יש שם גם את חלק האהבה, מה זו אהבה, איזה סוגי אהבה יש, ועוד יותר מ-60 או 50 שיעורים מלאים, עם מוסר מדהים שהיו בתקופה האחרונה, הכל בדיסקונקי אחד, שזה באמת יהיה מתנה לאלה שבאים ומיוזמתם באים עוזרים לי, אני לא רוצה בידיים ריקות. מתנה קטנה, כמה מאות בודדים שזמנו, או כמעט 1,000, מהדורה מוגבלת, לאלה שבתקופה הזאת באים ועוזרים, ככה רוצה לקראת טוב לתת להם מתנה, אז זה יגיע בעזרת השם לקראת החגים. אז באמת, באמת, אני רוצה להודות לכל שהזכרת השמות שלהם על היוזמה המבורכת הזו של לתת לאנשים את התודה הזו, כי בזכותם אנחנו קיימים. בזכות בודדים. זה המקום, הכרת הטוב להגיד לכם תודה רבה. שתמשיכו להגדיל תורה ולהדיר. איזה עוצמות היו בסליחות, אה? אה? איזה... את הרגשת העוצמות שאני הרגשתי? באמא שלך, יפית. את הרגשת? באמא שלך? לא, בואי, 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 אומרת לו, בואי, תגיד, הרגשת? אומרת, כן, הרגשתי! אין, זה עוצמות, אני מתה על הקדוש ברוך הוא, איך בא לי פורום? בא על הכותל, אבא! אבא, תשמע אותי. אני מתחננת. אני שמה את היד ממש בתוך הקירות, אבא. אני חשה אותך, פאפי. אבא, מה הילדה שלי? אבא, אתה שומע? כן. זה כמו סרט סימבה. שכחת אותי. הוא לכך שכחת מי אתה, מי אני, מה...